היא נקודת החיתוך של האלכסונים. במרובע ABCD, יש מרובע ABCD, F נקודת חיתוך האלכסונים. הנקודה E נמצאת על FC, טוב זה תיאור של הסרטוט, אין פה משהו מיוחד, והנקודה G נמצאת על FB. באופן שהמרובע פה, לשים לב, BC, המרובע BCEG, הוא בר חסימה במעגל. מה זה אומר שמרובע הוא בר חסימה במעגל? שאפשר לחסום אותו במעגל. מה זה לחסום אותו במעגל? זאת אומרת שאם אני אעביר מעגל שיעבור בארבעת הקודקודים, בסדר? חייב לעבור בארבעת הקודקודים, זה נקרא בר חסימה. אז אנחנו יודעים מה זה בר חסימה, אבל מה התכונה שלו? התכונה היחידה שאנחנו צריכים לדעת על משולש, שאפשר על מרובע שאפשר לחסום אותו, שהסכום של הזוויות הנגדיות שלו זה 180 מעלות. זו למשל וזו. הסכום שלהם חייב להיות 180 מעלות. וזו וזו. הסכום שלהם 180 מעלות. תזכרו, מרובע שחסום במעגל, סכום הזוויות הנגדיות הוא 180 מעלות. אוקיי, אז בואו נראה. צריך להוכיח ש-F, משולש FEG דומה למשולש FBC. FEG, FBC. זה והגדול הזה. כן? זה וזה. אז כבר אני שם לב שפה יש להם זווית משותפת, כן? זה מזכיר לנו את האלה שאנחנו עושים, המשולש הזה והמשולש הזה דומים, יש להם זווית משותפת. אז פה זווית משותפת, זווית F הזו, היא נמצאת גם בקטן וגם בגדול. עכשיו אני צריך לחפש, כל הזמן, רוב הזמן, תכף נראה שלא, זה ההחרגה בסעיף ב', ב-97% מהמקרים אנחנו נראה דמיון משולשים על ידי זווית זווית, משפט זווית זווית. אז אני מחפש זוויות, מה גם שמצאתי זווית משותפת, אז אחפש זוויות. אין לי כלום, מוזר, נכון? אבל הרגע אמרנו, הנתון היחיד שאמרו לי שהוא מרובע בר חסימה. זה טוב שאין נתונים, דעו לכם, זה טוב שאין נתונים, כי זה ממקד אותי, אומר לי, תתמקד במשפט שאמרתי לך. לא בלבלתי אותך עם הרבה נתונים, תתמקד במה שאמרתי לך. אז אמרנו שהמרובע הוא בר חסימה. זאת אומרת שאם אני מסמן את זו באלפא, ואני תמיד נוהג לסמן זוויות באותיות, אז זו וזו ביחד זה 180 מעלות. כן? זו וזו ביחד 180 מעלות, אז זו נוכל לומר שהיא 180 פחות אלפא. זו זה 180 פחות אלפא. כי ביחד הן משלימות ל-180. אז זו שצמודה לה, אם יש זווית אחת, 180 מינוס אלפא, אז זו שצמודה לה תהיה אלפא, כי ביחד זה 180, אז זו אלפא. את אותו דבר אני יכול גם עם זו. נקרא לה בטא, זו תהיה 180 פחות בטא, הנגדית שלה, נגדית, 180 פחות בטא, זו תהיה בטא. אבל לא צריך, למה? כי לצורך דמיון משולשים, מספיק שתי זוויות. אז יש לי את הזווית המשותפת, ויש לי פה אלפא ופה אלפא. במשולש הגדול יש לי את זווית F ואת אלפא, במשולש הקטן יש לי את זווית F ואת אלפא. בסדר? שימו לב איך הם דומים. ה-FG דווקא מתאים לצלע FC. למה? אתם רואים? הוא בין F לאלפא ופה. FE מתאים ל-FB. ו-FG ל-FC. בסדר? אז הוכחנו שהמשולשים דומים. אני אמשיך רגע לסעיף ב'. נתון... בדרך כלל כשאני מראה שהמשולשים דומים, אז אני ישר כותב את היחס בין הצלעות הדומות. כותב את הצלעות המתאימות. פה נתנו לי ישר נתון, אז בואו נראה. באמת, זה חריג. זה חריג קצת, כי אנחנו לא פוגשים את זה הרבה. אבל זה לא קשה, זה קל. אבל בגלל שאנחנו לא פוגשים את זה הרבה, אז משפטי הדמיון שאנחנו מכירים, זה זווית זווית, כדי להראות שמשולשים דומים, או צלע, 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 שיחס בין הצלעות זה אותו דבר. היחס בין זה לזו שווה ליחס של זו וזו, שווה ליחס של זו וזו. כן, למשל, זו תהיה 2 וזו 4, אז זה יחס של 1 ל-2, זו פשטה מזו, זו 3 וזו 6, זו 7 וזו 14. אז זה חלקי זה שווה לזה חלקי זה שווה לזה חלקי זה, זה קוראים צלע, צלע, צלע בדמיון משולשים.
יש עוד משפט שאנחנו גם לא משתמשים בו הרבה, לא נתקלים בו הרבה, זה לא שלא משתמשים, זה דבר כזה. הצלע הזו, חלקי זו, זה חצי. והצלע הזו, חלקי זו, זה גם חצי, אותו יחס. והזווית שביניהן שוות. למשפט הזה קוראים צלע, זווית, צלע. בסדר? ומי שנתקל בו בזמן האחרון, שיקום. לא הרבה, בסדר? זה לא שהוא משפט לא שמיש. משום מה, לא משתמשים בו הרבה. איך זה קשור לשאלה? אז בואו נראה. נתנו לי את הנתון הזה, AF, חלקי F, AF חלקי FG. AF חלקי FG שווה DF חלקי FE. אני עדיין לא יודע מה לעשות עם זה, אבל אומרים לי, הרי שמשולש, נרשום את זה, FDA, משולש FDA, דומה למשולש FGE. איך מושים? לא. FEG. FEG. לא טעיתי. זה AFD והמשולש הקטן. אז עכשיו אני מסתכל, זוויות, אני מתחיל, זוויות, נכון, יש לי פה זוויות קודקודיות, זו וזו. זוויות קודקודיות שוות. האם אני יכול למצוא עוד זוויות? עכשיו תראו, יש תלמידים שאני רואה שהלכו, חיפשו אולי זו, מתחלפת עם זו, ואז בדקו אם אפשר להראות שם הישרים האלה מקבילים, כל מיני דרכים. למה? כי ננעלנו בראש על זווית זווית. אבל אני מסתכל, אומר, רגע, לא סתם אמרו לי את זה. תסתכלו מה קורה פה. זה בדיוק המשפט שהסברתי, צלע זווית צלע. AF חלקי FG, אני מסמן את זה ככה, הן לא שוות, כן? אני מראה שהיחסים. AF ל-FG כמו DF, שימו לב, DF ל-FE. זו חלקי זו שווה לזו חלקי זו. זה הצלע הצלע. ואלה הזוויות הקודקודיות, אז זה הזוויות שביניהן. צלע, זווית, צלע. כן? היחס בין זו לבין זו שווה לצלע, ליחס בין זו לבין זו שווה, והזוויות שביניהן שוות. אז הם דומים על סמך המשפט, צלע, זווית, צלע. בסעיף ג' צריך להוכיח ש-AD מקביל ל-BC. AD מקביל ל-BC. AD מקביל ל-BC. בלי הדמיון משולשים לא היינו יכולים להוכיח את זה, אז בואו נראה איך אנחנו מוכיחים. דיברו איתי פה הרבה על דמיון, אז אני יודע רגע. אמרתם לי להראות שהמשולש הזה וזה דומים, בסדר? עכשיו תסתכלו. AF מתאימה ל-FG. AF זה הצלע שמתאימה ל-FG. אז הזווית שמתאימה, הזווית הזו, היא הזווית הזו, שווה לזו. זה הולך לפי היחס של הצלעות. הצלע הזו, DF, והצלע FE, הם הצלעות המתאימות, נכון? ולכן הזווית הזו, היא הולכת עם זה. בסדר? כאילו ביחס, זו הצלע הזו וזו, הם הדומות, הם המתאימות, ולכן הזוויות האלה, אלפא שווה לזו. כן? יש לנו ככה שני מצבים כאלה. יש לפעמים משולשים דומים, שהצלע הזו מתאימה לזו, והצלע הזו מתאימה לזו, אז אנחנו יודעים שהזווית הזאת תהיה שווה לזו. אבל יש לפעמים משולשים שזה לא קווים מקבילים. הצלע הזו מתאימה לזו, והצלע הזו מתאימה לזו. בסדר? אז אנחנו יודעים שהזווית הזו דווקא שווה לזו. אתם רואים? ליד הצלע של השתיים, זו שווה לזו. בקיצור, הבנו שאלפא פה שווה לזו, אז זו גם אלפא. טוב, טוב, קווים מקבילים, קווים מקבילים. אהה. תסתכלו מה אני רואה פה, אני רואה פה אלפא ופה אלפא. מה זה מזכיר לי את הזד הזה? תראו, הנה זד. זו וזו נקראות זוויות מתחלפות, והכלל אומר שאם הן שוות, אז הישרים מקבילים. אז זוויות מתחלפות, שוות, מכאן עובר שהישרים מקבילים. זה הכל, זה הסיפור של השאלה הזו. שמחתי לעזור לכם, אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. פרסמנו שם בסרטון את הקבוצות שלנו, אתם מוזמנים להיכנס ולשתף ולעזור אחד לשני, אני מדי פעם אהיה שם ואעזור לכם. אז ניפגש בהמשך. תודה, ביי ולהתראות.